טעויות של מתחילים. לשכוח לאותת, לא לתת זכות קדימה, דברים שבשיעור רגיל זה לא היה קורה. וואו, זה מסביר למה תלמידים שלפעמים הם פשוט מעולים בשיעורים, פתאום בטסט, זה סיפור אחר לגמרי. אז אם המוח במצב חירום, מה עושים? אפשר איכשהו להרגיע את המערכת? כן, בהחלט יש מה לעשות, ויש כלים די פשוטים, אבל יעילים. הראשון, אולי הכי בסיסי, זה נשימה. נשימה מודעת. נשימות, זה נשמע קצת בנאלי אולי. זה נשמע, אבל זה עובד. זה כלי חזק. ממש לתרגל נשימות איטיות. שאיפה, לספור עד 4, נשיפה, לספור עד 4. כמה דקות, לפני שנכנסים לאוטו. אוקיי, וזה באמת עוזר כשהלב דופק כמו פטישים. זה עוזר לווסת, זה מאותת לגוף שהכל בסדר, שאנחנו לא באמת בסכנת חיים. זה מוריד את הדופק, מרגיע קצת את הרעידות, זה מחזיר קצת תחושת שליטה. טוב, אז נשימת זה הבסיס הפיזי, מה עוד יש בארגז הכלים? הכלי הבא הוא יותר בראש, קוגניטיבי, וזה מתחיל מלהוריד את הדרמה מהמבחן. להוריד את הדרמה. כן, להזכיר לעצמנו שזה לא סוף העולם, באמת. גם אם לא עוברים פעם ראשונה, זה לא אומר כלום. ניגשים שוב. זה לא אירוע הרסני. צריך להכניס את זה לפרופורציה. נכון. קל לשכוח את זה ברגע האמת. זה בטח קשור גם למה שאנחנו אומרים לעצמנו בראש, לא? בדיוק. זה הכלי השלישי. השיח הפנימי. במקום המחשבות האלה של אני אפול, הבוחן הזה נראה קשוח, כולם מצפים ממני לעבור. כן, הלופ הזה. אז במקום זה, לנסות להחליף, במודע, להגיד לעצמנו דברים כמו, אני יודעת לנהוג, למדתי טוב, אני אעשה הכי טוב שאני יכולה כרגע.